רבה לפרופסור אביעד הכהן. בדברי הפתיחה שכתב פרופסור הכהן לספר התמותה של משפט, הוא מציין כי בכל פגישה עם השופט טל, גם אם נושא הישיבה יועד לדברים אחרים, לרוב דברי חולין, לא יצאת משם בלי שקיבלת מתת של תורה מרבי צבי אלימלך. את התחושה הזאת אני זוכרת גם באופן ברור, ואני זוכרת שמדי יום שהייתי חוזרת מבית המשפט המחוזי, הייתי חוזרת בתחושה מרוממת כשאני באמתחתי דברי תורה, וורטים. לקראת סוף ההתמחות, כשהבנתי שלא אפגוש עוד את השופט טל על בסיס יומיומי, שאלתי אותו, אולי הוא מכיר, יש ספרים שמרכזים וורטים. והוא המליץ לי על סדרה של ספרים שאכן קניתי אותם. ואני מבקשת לקרוא לכם עכשיו מהספר הזה. פרשת השבוע תזריע מצורע. בפרשת מצורע מתואר תהליך התארותו של מי שחלה בצרעת. בסופו של התהליך מביא המצורע קורבן. התורה מציינת מה צריך להיות כלול באותו קורבן, ולאחר התיאור מפורט כתוב שאם מדובר באדם עני שאין ידו משגת להביא את מה שצוין, הוא מביא קורבן אחר, פשוט יותר. ועל הפסוק, ואם דל הוא ואין ידו משגת, כותב רבי יעקב לנדו, בנו של הנודע ביהודה. בשאר קורבנות שיש בהם קורבן עשיר ועני, יש מחלוקת בגמרא האם עשיר שהביא קורבן עני יוצא בדיעבד ידי חובת קורבנו או לא. אבל במצורע הכל מודים שלא יצא. ואפשר להסביר הטעם, הוא כותב, כי לפי חז"ל נגעי הצרת באים על המצורע בין היתר על אבון של צרות העין. ואם מצורע עשיר מביא קורבן עני, בזה הוא מוכיח שטרם נרפא ממחלתו ונשאר קמצן וצער עין, לכן לא יצא ידי חובתו. עכשיו תשאלו, למה בחרתי דווקא את הוורט הזה? קודם כל, כי קשה למצוא וורטים בפרשת הזה עם מצורע. אבל חוץ מזה, וזה העיקר וזאת האמת, כי עניין הקמצנות הזכיר לי שאלה ששאלתי באחת הזדמנויות את השופט טל. שאלתי אותו, מי לדעתך בעל רמה מוסרית גבוהה יותר? קמצן שנותן 100 שקל צדקה? או נדיב שנותן 100 שקל צדקה? אתה זוכר מה ענית לי? השופט טל אמר לי, אני לא יודע מי בעל רמה מוסרית גבוהה יותר, אבל אל תתחתני עם הקמצן. בכלל, הקמצנות הייתה תכונה לא אהובה לשופט טל. אני זוכרת שהוא גם אמר לי שלדעתו גורם מרכזי לגירושין הוא הקמצנות של הבעל. הבעל מרגיש שהוא מביא את הכסף, ואשתו מבזבזת את הכסף. אני זוכרת מקרה בבית המשפט, בו הטיח הבעל את הטענה הזאת. אני עובד ומרוויח, אני מביא את הכסף, ואשתי מבזבזת כל הזמן. שאל אותו השופט טל, אשתך עובדת? הבעל אמר לו, לא. אז הוא שאל אותו, אז מה היא עושה כל היום? אז הוא אמר לו, מנקה, מחפשת, מבשלת, דואגת לילדים, שיעורי בית. אמר לו השופט טל, בוא נראה כמה כסף היא חוסכת לך. כמה כסף אתה צריך לשלם לה על השירותים שהיא מעניקה לך. היא מנקה? כן. כמה עולה מנקה? כך וכך. היא מבשלת? כן. כמה היה עולה לך להשיג מישהי שתבשל או שלקנות אוכל קנוי? ככה וכך. היא מחפשת? ככה. היא עושה בייביסיטר? ככה. יצא בסוף שבעצם את כל הכסף שהבן אדם הרוויח הוא צריך לשלם לאשתו. אז היא לא מבזבזת לו את הכסף שלו, היא מבזבזת את הכסף שלה, שזה כבר בסדר נחת דעתו של הבעל. מהמקרה הזה אפשר גם ללמוד על יכולתו של השופט טל לדבר לליבם של אנשים בהתאם לנקודת המבט שלהם ובנועם ובעדינות. דבר שמתאים גם לשמו טל. בשירת האזינו נאמר, האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ אמרי פי. יערוף כמטר לקחי, תיזל קטל אמרתי. כותב רש"י במקום, לדיבור המתחיל תיזל קטל, שהכל שמחים בו, לפי שהמטר יש עצבים בו, כגון הולכי דרכים ומי שהיה בורו מלא יין. מסביר החתם סופר, דברי תוכחה הנאמרים בחריפות ובדברים בוטים נקראים מטר, שראשי תיבותיו הם מסעכם, תוככם ורווחם. אולם, תוכחת דברים
הנאמרים בנחת ובלשון רכה נקראת טל. טוב לכל. ואם הנקודה